אני הולך ברחובות ירושלים, כרגע בשמואל הנגיד, וחושב מה עושה לנו הממשלה. ואני חוזר הממשלה, לא רק הממשלה הזאת, כל הממשלות מאז הוקמה המדינה. ממשלות שבעצם שלטו לחלוטין ביד רמה בכנסת, כי ברגע שהרוב הקואליציוני שלהם, הממשלה היא זו שקובעת הכל. את החוקים, את הכללים. אז מה נשאר לנו? רק ממשלה? ואנחנו רוצים עכשיו לקחת את חומת המגן שלנו, את חומת ברזל, את בית המשפט, כדי שמי ישמור עלינו? הממשלה שמעבירה חוקים? תראו כרגע מה קורה. בליץ של חקיקה, כאילו אנחנו במלחמה. חוק אחרי חוק אחרי חוק, בלי סוף. הם רוצים להגיד שזה לא מהפכה? זאת מלחמה. מלחמה בנו, האזרחים. חומר למחשבה למי שחושב שהממשלה הנוכחית, כמו קודמותיה, רוצות את הטוב של האזרחים, את הטוב המשותף.